הכל תמידי איזי ווי, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 7. אז בואו נקרא. על פי הפסקה, במה חומרים הנחשבים לרעילים נבדלים מחומרים שאינם נחשבים לרעילים? אף שאנו מייחדים את השם רעילים לקבוצה קטנה של חומרים, כל החומרים עשויים להיות קטלניים לגופם. עם זאת, יש הבדל בין חומרים שנחשבים לרעילים ובין חומרים שאינם נחשבים לרעילים. ציאניד נחשב רעל מסוכן, כי די בצריכה של כמות קטנה שלו כדי לגרום למוות. ואילו רטינול אינו נחשב רעל, כי הוא קטלני רק אם הוא נצרך בכמות גדולה. למעשה, הוא אף חיוני לתפקודם של האור ושל מערכת העיכול. אז בעצם לפני שאנחנו צוללים לתוך התשובות שלנו, אנחנו מבינים שההבדל בין חומר רעיל ללא, זה בעצם הכמות שאנחנו צריכים שתגרום לרעילות. חומר רעיל יגרום לרעילות בכמות קטנה שלו. חומר שהוא בתכלס לא נחשב לרעיל, יגרום לרעילות כשנצרוך הרבה ממנו. אז במה החומרים הנחשבים לרעילים נבדלים מהלא רעילים? הם קטלניים גם במינון הנמוך לגמרי. ביכולתם לגרום למוות? לא. שני החומרים יכולים לגרום למוות, תלוי בכמות שאנחנו משתמשים. הם אינם חיוניים לגוף, אף אחד לא דיבר על החיוניות שלהם. דיברו בסך הכל ספציפית על חומר אחד, רטינול, שהוא חיוני לגוף. השפעתם הקטלנית על הגוף ידועה? לא, היא לא ידועה. בעצם יודעים שהיא קטלנית, אבל יודעים שהיא קטלנית בכמות קטנה, לא יודעים איך היא תשפיע על הגוף. ולכן אנחנו מבינים שתשובה מספר 1 תהיה תשובה הנכונה. וזה הכל.